לדבר על סקאי 2. יאללה, סקאי 2. איך זה מרגיש? וואי, זה מטורף. איך קיבלת את ההודעה שעברת, שהתקבל? שמתי חולצה נורא נורא צבעונית, אמרו לי, תקשיבי, יכול להיות שהחולצה לא טובה, אולי תצלמי חדש. אמרתי, אני לא מצלמת חדש. זה האודישן, זאת החולצה, ואני אומרת לכם, יזכרו את החולצה הזאת גם אחרי זה. וקיבלתי את התפקיד, ברוך השם, זה על האלוהים, ולמלהקת. איך למדת את הטקסטים? לא יודעת איך אני לא יודעת אם לשקר או להגיד את האמת. בטח שאתה אמת. כל מותר לספר. הייתי בחול, והיה צריך להיות צריך לצילומים, והיה קורונה ובלגנים פה, ולא ידענו באמת על הימים. מפה לשם הייתי ביום ראשון בסוכנות, ודיברתי עם הסוכנת שלי, ואז היא אומרת לי, איזה יופי, ניפגש ביום רביעי בצילומים, ואני אומרת לה, איזה צילומים. זה עוד שבוע. לא. נכנס ליומן. זה לא עוד שבוע. זה עוד 3 ימים. פותחת את הטקסטים, כל הטקסטים, הטקסטים שעשיתי להם אודישנים. יודעת הכל בעל פה. מה תפקיד החלומות שלך? מישהי שהיא ממש לא אני, אבל כל מה שאני כן רוצה להיות. את מאמינה בחייזרים? כן. אני מאמינה בעוד מלא דברים, אמרת. בתולות ים. אז עכשיו אתם מוצאת אותי מטורללת, כן? אבל יש לך כלב ים, נכון? ויש לך כלב ביבשה. אז אם יש בן אדם ביבשה, למה שלא יהיה בן אדם בים? מה אתה חושב על הגברה? נפלא ומקסימה. חושבת שהיא מתוקה. האמת שעדיין לא פגשתי אותה. טעון שיפור במקומות מסוימים, אבל בגדול, אחלה.